התנא באבות, על כוחך אתה נולד, על כוחך אתה נוצר, על כוחך אתה חי, ועל כוחך אתה מת, ועל כוחך אתה עתיד למסור דין וחשבון. שואל הגאון מווילנה, לכאורה התנא פה אומר דברים שאומרים דורשני. על כוחך אתה נולד, בעל כוחך אתה נוצר, הכל בעל כוחך, וגם על כוחך אתה עתיד למסור דין וחשבון. זה הוגן? אם הייתי בא לעולם הזה מרצוני, ואני ביקשתי לבוא לכאן, תחייב אותי למסור דין וחשבון על חיי. אבל באתי לפה בעל כוחי, אז איך אתה תובע ממני דין וחשבון בעל כוחי? משל, למה הדבר דומה? איזה מלך אחד שולט על כמה מדינות, ורצה לצאת לנפוש באיזה מדינה, וחיפש משה למדינה מסוימת. הלך, תפס איזה אחד מטאטא רחובות באיזה מקום, אמר לו, בוא הנה, בוא הנה, אתה תהיה פה ראש הממשלה. אמר לו, כבודו, אני בקושי יכול להיות ממשלה על עצמי ועל אשתי. אני לא יכול להיות ראש ממשלה, לא מבין כלום. אמר לו, עוד מילה אתה מדבר, אני מלכה אותך 40 מלכות. בבקשה, אני אהיה ראש ממשלה, גם נשיא המדינה, אין בעיה, מינה אותו. עברה שנה, חזר המלך למקום, והוא רואה, המדינה הזאת כולם מקבצי נדבות, הכל חרב, הכל הרוס. בא למשרד של ראש הממשלה, הוא רואה אותו יושב, אוכל סלט ועגבניות ומלפפונים ומשחק ששבש. אמר לו, חצוף, כל המדינה התמוטטה ואתה יושב פה, משחק פה משחקים ואוכל. אמר לו, כבודו, מה אתה רוצה ממני? אמרתי לך שאני לא מבין, אני לא מבין בכלכלה, לא יודע לנהל מדינה, לא יודע מה לעשות, הכל נחרב, כי אני באמת לא יודע מה לעשות. התחיל להלקוט אותו ולחוות בו, זה צודק? ודאי שלא. הוא אמר לך, אני לא מתאים לזה. אני מתאים לעבודת כפיים, לא מתאים לנהל מדינה. אז מה אתה מחייב אותו עכשיו? למסור דין וחשבון על משהו שהוא אמר לך מראש שהוא לא רוצה בזה. אומר הגאון מווילנה, לכאורה זאת הטענה פה. על כוחך אתה נוצר, על כוחך אתה נולד, הכל בעל כוחך, ועל כוחך אתה עתיד למסור דין וחשבון. לכאורה זה לא הוגן? לכאורה. תשובה. כתוב במשנה במסכת בבא בתרא, אם היו שני אנשים שהיה להם חלקת אדמה, אחד היה לו חלקת אדמה חיצונית, ולשני חלקת אדמה פנימית, ורצה זה שיש לו חלקת אדמה חיצונית לעשות הפרדה, גבולות. ביקש עם השותף שלו הפנימי, בוא נעשה גדר ונפריד בין שתי המגרשים שלנו. אמר לו, לא רוצה, טוב לי איך שאני. טוב, הוא לא יכול לחייב אותו. עמד המקיף, זה החיצוני, ועשה גדר מימין, באמצע ומהצד. הניקף ראה שיש לו שלוש גדרות מסודרות, עשה את הגדר הרביעית, סגר את השטח שלו, שם שער, קיבל גדר מוכנה. אומרת המשנה, ברגע שהוא גדר את הגדר הרביעית, מגלגלים עליו לשלם גם עבור שלושת הגדרות חצי-חצי. למה? כי בזה שהוא גדר את הגדר, בזה שהוא גדר את הצד הרביעי, גילה דעתו שנוח לו בשלושת הגדרות. אז נכון, אם לא היית גדר את הגדר הרביעית, יכולת לומר, אני לא מעוניין בגדר. אבל אם גדרת את הצד הרביעי, גילית דעתך שנוח לך בשלושת הגדרות, ואתה תשלם גם עליהם מחצה. אומר הגאון מווילנה, זה מה שנאמר כאן בתנא באבות. על כוחך אתה נוצר, זה צד אחד, אין בעיה. על כוחך אתה נולד, צד שני, אין בעיה. על כוחך אתה חי, צד שלישי, אין שום בעיה עד כאן. אבל על כוחך אתה מת. כאשר בן אדם חולה, יש לו שפעת, מיד רץ לרופא, אני חולה, רוצה תרופה, רוצה לחיות. על כוחך אתה מת, כלומר, אתה רוצה לחיות. גילית דעתך שניחה לך בכל שלושת הצדדים. מרצונך אתה נולד, מרצונך אתה חי, ולכן ממלא, אם זה מרצונך, על כוחך אתה עתיד למסור דין וחשבון.